לפעמים אני כאילו... אני שולח לך את זה. שאלה נוספת, האם הקורונה הביאה איתה הזדמנויות? לא בטוח. מחירי הדירות בתל אביב אומנם ירדו בחצי אחוז, כי מבנה האתר באזור חיפה לעומת זאת, מחיר ממוצע של דירת 4 חדרים עלה ב-20,000 שקלים. אזור באר שבע והדרום נותרו המחירים ללא שינוי. על פי אתר רשות המיסים, כמות עסקאות הנדל"ן צנחו בחודש מרץ ב-30%, הערכות לפי סיכום מבנה אפריל, הירידה גדולה יותר. אז אם לא קונים ולא מוכרים, מה קרה למחירי השכירות? בתל אביב ירדו מעט המחירים מ-2-3%, אבל בצפון הם דווקא עלו, 2,960 ל-3,000 שקלים בממוצע. אז איפה כן השפיעה הקורונה מאוד על שוק הנדל"ן? דווקא בריביות על המשכנתאות. הריבית הממוצעת על פי בנק ישראל עלתה בחודש אפריל ב0.5%. אז אם ההתעניינות הגוברת במשכנתאות, כפי שמדווחים הבנקים, במצב העסקאות, מלמדת על חזרת שוק הנדל"ן לעניינים, או אולי דווקא לניסיונות צמצום נזקים, לפני שחלילה, אולי, יגיע משבר נוסף. כמו שהבטחנו, מעניין אותנו לבדוק מה קורה בשוק הנדל"ן ברחבי הארץ, ולשם כך שלחנו את הכתבות שלנו לצפון, למרכז ולדרום. נגיד לילה טוב לשני בן יאיש מורק. לילה טוב מהירה, הדי הקורונה עדיין כאן, אבל ניצנים של התעוררות נדל"נית בהחלט מורגשים בשטח. נראה שלא מעט זוגות הפנימו שהדרך לדירה עוברת כנראה בפריפריה. נקודה נוספת מעניינת שחשוב לדבר עליה, אני מדברת לאחרונה עם לא מעט זוגות שמספרים לי שבעקבות הקורונה וההסגר הממושך, הם הבינו שהם רוצים לרדת אל הקרקע, מה שנקרא בית עם גינה, ואם לא גינה, אז לפחות שתהיה מרפסת. אגב, גם הביקוש לחדר עבודה ביתי גדל באופן לא מאוד מפתיע, אז אמרנו פריפריה, מרפסת, חדר עבודה, ומכאן אנחנו מדרימים לתל אביב ואומרים לילה טוב לעדי נגר. תודה שני. חודש אפריל היה חודש שבו הנדל"ן בכל אזור המרכז היה בקיפאון מוחלט. הרי ברור שאחרי משבר כלכלי כל כך חמור, אנשים לא יצליחו בקלות בכלל לקנות דירות, ושוק המשרדים ממילא עומד ריק. אז אם מדברים על להפוך את הלימון ללימונדה, למה לא לנצל את אותם משרדים שעומדים ריקים ופשוט לאכלס אותם בדיירים לסחירות לטווח ארוך? אז מדובר במהלך אומנם לא כל כך פשוט כמו שהוא נשמע, אבל זה בהחלט אחד מהפתרונות שמדברים עליהם בעידן הפוסט קורונה, וזה מה שכנראה עומד להתרחש כאן במרכז הארץ. מכאן אלייך, ליה יש. תודה, די, לילה טוב. ומתל אביב אל בירת הנגב ובאר שבע. השפעת הקורונה על שוק הנדל"ן כאן בעיר הלאומית די מעניינת. שאנחנו מסתכלים על הדירות להשכרה, אז דווקא בעיר באר שבע יש איזושהי צניחה במחירים של דירות 4-5 חדרים. אני חושבת שאחד ההסברים לכך הוא שוק הסוחרים, ואני מדברת על הסטודנטים שאנחנו יודעים שהם שוק מאוד גדול של מזכירי הדירות כאן בעיר הזאת. אז זה המצב כאן בדרום. עד כאן מאצלנו, בחזרה אלייך מירב. תודה לי, עדי ושני. עוד מעט נהיה עם החידושים הכי חמים לבית, גם נציץ לביתם של כמה מהכוכבים היותר מפורסמים בארץ ובעולם. אבל לפני זה אנחנו אומרים לילה טוב לאופר פלדמן, שותף מנהל בקנדה ישראל, לרונית טננבאום, סמנכ"לית שיווק בגידי החזקות, ולאדריכל אבישי קימלדורף, סמנכ"ל תכנון ושיכון ובינוי. אז ברשותכם נתחיל מהסוף. הנה, שמענו את הכתבות שלנו בשטח, יש התעוררות, אנחנו כבר ביום שאחרי. איך אתם רואים את הדברים? טוב, קודם כל זה לא התעוררות. אני יכול להגיד שאנחנו מרגישים כמעט חזרה. שמחתנו, נדל"ן זה לא מוצר מתכלה. זאת אומרת, זה לא עגבנייה שהתייבשה למדף, זה דירה שנשארה. בתקופה זאת היה קשה לקרוא דירות, כי אסור פשוט להיפגש עם אנשים ואסור לבוא לראות, וכל מי שהתאפק חזר. אני לא יכול להגיד לך שזה באותה עצימות, ברור שהמצב הכלכלי של כל בית השתנה, ואני יכול להגיד לך שהמשקיעים, כאלה שיצאו משוק ההון ואמרו, די, זה פעם אחרונה שלנו, אנחנו לא יודעים איך להתנהל בתוך ההולר פוסטר הזאת, אנחנו כן רוצים לחזור לנדל"ן, גם אותם אנחנו מרגישים. במיוחד אחרי מה שקרה בבורסה, הנדל"ן פתאום נראה מאוד מתון. תמיד היה, אבל כשהכל עולה, אז אתה רוצה ליהנות מרווח מהיר. זה אף פעם לא בא סתם ככה, ואני מכבד את הבורסה, וזה אחלה אפיק, אבל הוא לא חליפי לנדל"ן.
עם כל היציבות יש בענף הזה. רוני, איך הדברים אצלכם? אני מתחברת למה שאופר אמר. קודם כל, אנחנו כבר רואים שהשוק חזר לעצמו, אנחנו כן רואים התעוררות, אנשים באים, אנשים נפגשים, ברגע שהתירו ופתחו את כל המגבלות, אנשים חזרו, התנועה חזרה. נכון שאנשים מחפשים היום הזדמנויות, אני יכולה להגיד שאנחנו כן דוחפים לכיוון של נותנים את המענה, אנחנו תשובים מאוד לצורך הלקוחות כרגע. גם בתקופת הקורונה פתחנו אתר אונליין, זאת אומרת, אנחנו כן מנסים להנגיש את עצמנו בצורה שהיא אחרת, שונה ומותאמת למצב, לצד זה שאנחנו באמת מרגישים שיש התעוררות, ואנשים שגם כאלו, כמו שאומרים, הוציאו את הכספים, הכספים בחוץ, כספים, המון כספים יצאו מקופות גמל ומדברים אחרים, אפיקים אחרים שבאמת ירדו, ואנשים מחפשים היום איפה להשקיע. ואני חושבת שמשהו בקורונה הזאת היא גם עשתה טוב בהיבט ש... בית הוא מקום בסופו של דבר מבית מפתחים. בית הוא גם מבית מפתחים. אבישי, אתה שותף לאופטימיות הזאת, שזה היה ככה מין מכה קטנה בכנף והכל יחזור? אני שותף לאופטימיות מאחר וגם אצלנו אנשים פשוט חזרו למשרדי המחירות, שפתחנו אותם מחדש מאחר ומתאפשר, והמחירות גואות ואנשים מגיעים. אני חושב שאנשים מחפשים היום יציבות, אנשים מחפשים באמת את הבית. אנשים לפעמים מחפשים או מעדיפים את הדירה הגמורה או כמעט גמורה, לראות את ארבעת הקירות, לקנות אותם עכשיו ואולי לא להמתין 3 שנים עד אשר תסתיים הבנייה. משהו בביטחון, משהו בעכשיו, משהו בזמין, משהו בוודאי. אני חושב שזה מה שאנשים מעדיפים כרגע ברמת הביטחון האישי, אבל בהחלט השוק חזר לפעילות. בטורבו, אגב, בתקופת הקורונה אנחנו לא הפסקנו לתכנן ולארגן ולנזור. בכלל עשיתם שינוי תפיסתי, אפשר לקרוא לזה, לא רק הצרכן האישי בקצה. אנחנו כבר לפני הקורונה, ואולי ביתר סט אחרי הקורונה או תוך כדי הקורונה, עברנו למוד של שילובים. אנחנו חברה שעושה גם מגורים, גם נכסים מניבים, גם מסחר. והחלטנו עוד לפני הקורונה ותוך כדי ביתר סט לשלב את הדברים במתחמים משולבים. מתחם שבו האדם גם גר, גם צורך, גם מבלה, גם עובד, מתחמים של עירוב שימושים, בעינינו זה הדבר הבא, זה נותן המון ביטחון, זה נותן ודאות, ובעינינו זה הדבר הבא. לנו יש מתחם פועל כזה, זה כל הסטריפ של מיטאון בנקודה, אני חושב שכולם מכירים, סמוך לדרך השלום, מתחם שעובד כבר עם מתחם קהילתי מאוד גדול, משרדים, מגורים, סופר, גני ילדים, עובד כבר היום, אז אנחנו רואים ופתאום זה יצא החוצה במלוא תפארתו, הכל קיים. דרך אגב, מי שנמצא כל כך קרוב, כשיש מגדל מגורים במשרדים, ויכול באמת לרדת במדרגות או במעלית ולחצות, לא צריך לעשות נסיעות, וזה חסך הרבה. ראינו את זה עובד, ואולי אחד המתחמים שנשארו